היי לכם חברות, בואו לפתוח איתי לאברהם! אוקיי, יש כאן את הפס. וואו. תנו לי לבדוק ראשונה, אני בודקת ראשונה. אל תסתכלו. קודם נראה לכם שאני פותח כזה. טוב, על מה תנו כבר. יואו, אני חייבת לבדוק, אני בודקת. אוקיי, תסתכלו אתם. זה הדבר הכי חאוץ. אוקיי. על מה תביא? זה הסיקרט. זה הסיקרט. מה אתם חושבים? אני אומרת, יש לי ולחברה שלי דרגה ריב שאנחנו חושבות מה זה יצא. היא חושבת שזה האפור או הסיקרט. לא. אני אראה לכם את הקופסה. איפה הקופסה? היא קצת נהרסה, אבל בסדר. הנה. בגלל שהפתיחה. אוקיי, אז זה. אני אתם חושבת רואים שזה איך- או הסיקרט או זה. או זה. למרות שזה לא זה הגיוני אני. שזה זה. אני חושבת שזה הסיקרט. והיא חושבת שזה הכחול. אני חושבת שזה הכחול. ותראו, תראו. זה אולי קצת כחול. זה כחול, אני אומרת לכם. אוקיי, אז תכתבו לנו בתגובות, אם יש תגובות, לא, זה כחול. אני חושבת. מי צדקה? ביוש.